קמצא הוא בר קמצא. כתבה ריקי זקן. כך חרבה ירושלים. איש עשיר היה בעיר, אוהבו קמצא ושונאו בר קמצא. הזמין האיש למסיבה מפוארת הרבה חברים. בהזמנה אחת נפלה טעות, טעות נוראית. במקום את קמצא להזמין, הוזמן בר קמצא באופן אישי. בר קמצא, שונאו האישי של העשיר, משכבר הימים. בר קמצא שמח, חשב שהעשיר מחפש אל ליבו פתח, ורוצה ששוב יהיו חברים לבטח. קיבל בר קמצא את ההזמנה והגיע למסיבת העשיר הגדולה. נכנס, ישב והתרווח, מזגו כוס יין לאורח. לפתע ראה אותו העשיר. מה פתאום הגעת? אמר לו, אנחנו לא חברים. לך, הסתלק, אל תשבית שמחתי. בר קמצא לא הבין, פנה לעשיר בתחנונים, אך אם כבר הגעתי, בבקשה, אל נא תסלק אותי. אני מוכן לשלם על מה שאוכל, על שאשתה. אני מוכן לשלם חצי מהוצאות הסעודה המפוארת, אם תרצה. אני מוכן גם לשלם על כולם. בר קמצא התחנן בפני העשיר. לא להלבין פניו ברבים, שלא יגרשו, שלא יעליב. אך העשיר, שנאתו בוערת בו. הפציר בבר קמצא, קום כבר עכשיו וקדימה, הסתלק מפה. קם בר קמצא, ובליבו הבושה. קם ויצא, והחליט נקמה. על העשיר, וכל חבריו למסיבה. אשר אף לא אחד מכל החכמים סביב לא קם להגן אפלו במעט על בר קמצא אחד. בר קמצא ביקש נקמה. הלך אל מלך רומא, צעק לו, היהודים מורדים בך. אינם רוצים בך, הם רוצים מלך אחר, אשר ימלוך תחתך. מלך רומא לא אהב את ששמע, ושלח צבא גדול אל העיר ירושלים. הם שרפו
את בית המקדש. הם שרפו את העיר ירושלים כולה. כך חרבה ירושלים ונשרף בית המקדש בתוכה. כך, מתוך שנאת חינם המיותרת לבני האדם.